והאורחים אשר הגיעו לחגוג איתנו את חג החנוכה. אני רוצה לפתוח בהקראת שיר. השיר הזה קוראים אור בעיניים, שמחה בלב, כתבה אותו ורד מנדלסון. לכל ילד יש נקודה של אור. יש ילד סובלני שמחכה בתור. יש ילד שאוהב לחייך. יש ילד שיודע לתווך. יש ילד שעוזר לחבר בעת צרה. מושיט לו יד ושואל מה קרה. יש ילד שיודע לשיר את כל השירים. יש ילד שמכבד את ההורים. יש ילד שיודע להקשיב. ויש ילד ששואל ואוהב גם להשיב. יש ילד שרץ הכי מהר מכולם. ויש ילד שאוהב לצייר הכי בעולם. לכל ילד יש נקודות של אור. נקודות מיוחדות. וכשמחברים את כל הנקודות של אור של הילדים והילדות, מקבלים דבר מדהים. אור איתן, אור גדול, אור עצום, אור אוהב. אור שמחמם לכולנו את הלב. ואנחנו מרגישות זכות, גם כוכי וגם אני וגם טליה שהגיעה, כל בוקר לקבל את כל הנקודות אור האלה ולשעות איתם יחד בגן, וגם אתם, כי הם הילדים בעצם שלכם. נעבור עכשיו, נמשיך עכשיו במסיבה. כן, אנחנו... טוב, לריקוד הבא, שהוא בעצם ריקוד של אור, שאלינו בא אורח, אני רוצה להזמין את הזוגות הבאים. את אלה ואת רובי. את ההג ואיתו. מיקה בר ולהגיד. נועם ואמילי. גילת ואופק. נועם ואדם. אוקיי. כל הכבוד. מוכנים? אתם פותחים לבד.